העליהום שהיה לפני הרצח זה פרי דמיונו של השמאל שרצה לשים אותנו בפינה בכל הכוח. רוצח שכמוך! למה? למה רוצח? שקרן! רוצח שכמוך! היו הפגנות, לילה, ילדים צעירים, וצרחו רוצח ובוגד, והעיניים בערו משנאה, זו לא הסתה. הייתה ביקורת קשה, ביקורת נחושה. שואלת אותי, זה שצעקו בוגד לרבין לא גרם לזה שהוא נרצח. להפך, זה שסתמו פיות, זה שרבין אמר, אני מצפצף עליהם, זה שלא התקיים דיון ציבורי, זה מה שהוביל לרצח רבין. בוגד! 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 הנה יותר ויותר אצבעות מאשימות מופנות מימין כלפי רבין עצמו, מה שמקומם את מוקירי זכרו. אדם אחד ירה. זה נכון, זה אין ויכוח. אדם אחד ירה. אבל מי סימן את המטרה? ממרחק השנים הופתענו מן הנוסחה שהשתלטה על השיח הציבורי בעיקר בהתנחלויות. לא הסתה, לא הפקרה, לא סימון מטרה, ואם כן, ארגון ממלכתי ואיש אחד שגויס אליו ופעל בו עד לרצח, הם האשמים ורק הם.